אז איך ישראל הפתיעה את מצרים לגמרי? איך מתחת לאף של המצרים צה"ל חדר למוצב וגנב טכנולוגיה מצרית? המטוסים של חיל האוויר הפציצו את תחנת המקם כמעט מדי יום במשך 3 חודשים, מבלי לגלות מה הסיבה שלמרות ההפצצות המקם ממשיך לעבוד ולהפיל מטוסים. באותם ימים צה"ל חיפש יתרון מודיעיני מול הצבא המצרי שהשתמש במערכות מקם מתקדמות. אחת ממערכות המקם הייתה מקם פי 12 הסובייטי, היווה איום מאוד גדול למטוסים הישראלים. המטוסים מפציצים מקם דמה של המצרים, והמקם החדשני נמצא בכלל באזור נידח וסביב תחת מאהל בדואי. אבל צה"ל לא התייאש. צה"ל החליט לגנוב את המקם עצמו, אבל יש בעיה אחת: איך גונבים מקם באמצע המדבר? הכוחות נשלחו בלילה למרחק של מאות קילומטרים אל תוך שטח אויב. הכוחות הגיעו קרוב מאוד למקם באפלה מוחלטת והרימו על השומרים המצרים שהופתעו לחלוטין. הצוות הטכני פירק במהירות את המקם לחלקים קטנים והעמיס על המסוק. בזמן שהאורות המצרים נדלקו בבהלה והתחילו לירות לכל כיוון, המסוק הישראלי כבר המריא עם המקם בידו. עם הנחיתה בישראל צה"ל ניתח את המקם לפרטי פרטים וגילה איך לנטרל אותו בקלות. מאז, מערכות ההגנה האוויריות של מצרים התמודדו עם קשיים עצומים. ולא רק זה, המבצע הפך לסמל היכולות היצירתיות והנועזות של צה"ל. הוא גם מוכיח לעולם שאם יש משהו שישראל רוצה להשיג, היא תשיג אותו.